טעים גילי? מה את אוכלת? גילי, מה את אוכלת? שוקולד. זה לחם עם שוקולד? ועכשיו מה אני אוכל? מה אתה אוכל? לחם עם חימה. דוד אוכל לחם עם חימה? יונתן, מה אתה אוכל? מה אתה אוכל, יונתן? לחם עם שוקולד. מצוין. גילי? טעים לך? כן, את צריכה להתלבש, נכון? התלבשת כבר? לא. צריכה להתלבש, צריכה גם להחליף טיטול, נכון? נו, גילי, תגידי משהו. להתלבש. עכשיו תראה לי את התמונה שלי.